המאמנות של הקבוצה, כוריאוגרפיות של המאמנות של הקבוצה, יש כוריאוגרפיות שאנחנו עושות. זה באמת המקום לתת בו ביטוי גם לריקוד, לאהבה לריקוד, להתעמלות, באמת שמירה על כושר, הופעה. אני חושבת שהדבר שהכי בא פה לידי ביטוי זה הקהל. נו, בוודאי, רוב הקהל הוא גברי בטח. למה ככה? לא? זה רק כדורסל או גם כדורגל? זה כדורסל, אין מעודדות לכדורגל. בחו"ל יש לפוטבול, אבל בארץ זה רק לכדורסל. וזה בהפסקות, נכון? זה בהפסקות, זה בטיימאוטים, ברבעים. כן? איך מה שאמרת בקשר לקהל הגברי, דווקא אני חושבת שזה משהו זה לא בהכרח כמו שחושבים אני לא אמרתי כלום, אני רק שאלת. אז יש גם קהל נשים, ואנחנו מקבלות הרבה מחמאות על הריקודים שלנו, אבל איכות הריקודים שלנו, שהיה ככה כאילו מעודדים, הקהל מעודד או שזה כאילו ברקע? כן, את יודעת, ברגע הנכון שנכנסים עם ריקוד במוזיקה הנכונה, כל הקהל על הרגליים, וכולם... איזה מוזיקה אתן עובדות? איזה מוזיקה? המון סוגים של מוזיקה, אבל השירים שאני יכולה להגיד ככה שלאחרונה מאוד מאוד תופסים, שהקבוצה נכנסה ככה לגמרי, ומי שמאמין לא מפחד, וזה פרחים בקנה, שאז כולם פטריוטיות בשיאה. זה מגניב. תגידי, יש איזו קבוצה בחו"ל של מעודדות שאת אומרת, ככה אני רוצה שאנחנו נראה ונהיה? יצא לי להיות כשהייתי בארצות הברית בניו יורק, אז יצא לי להיות בשני משחקים של הניקס, ככה מה זה שונה שם? שם זה ממש מקצוע, נכון? בדיוק, שם זה קריירה, שם מישהי שעושה את זה כמו כל עבודה אחרת, זה משהו שהיא עושה במשך כל היום, מבחינת כסף גם, זה משכורת לכל דבר. בארץ זה עדיין לא הגיע לרמות האלה של משהו שהוא קריירה. מתסכל? כרגע אני יכולה להגיד לך שאני עושה את זה בתור תחביב, ואני מצליחה לשלב את זה עם שאר החיים שלי, אני גם עובדת וגם לומדת ועושה... וגם רואה משחקים של מכבי תל אביב בכדורסל, בנוקיה, מה יכול להיות רע בזה? לכי תשיגי הכרטיס. נבחרת להצטלם לקמפיין של היורוליג, נכון? לקמפיין הפיינל. לייצג את ישראל. כן, כבוד, איך הגעת לזה? בעצם היורוליג בחרו 10 בנות מכל הקבוצות באירופה. אני נבחרתי מישראל, יחד עם בנות מצסקה, ז'לגיריס ועוד כמה קבוצות. מה זה אומר? מה את צריכה לעשות? נסעתי לבד בעצם, טסנו לאיסטנבול, היינו 3 ימים באיסטנבול, היו לנו צילומים של 26 שעות ברצף, אבל חוויה אמיתית, באמת הפקה מאוד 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 מקצועית, מכונות עשן, ואת יודעת, אולם שסחרו עם צנף פפראצים מדומים וקהל מדומה. כן, זה היה... רואים ברקע את התמונות של הצילומים. טוב, נועה, בואי נראה, לא הבאת פונפונים, הבאת כדורסל. נכון. ובואי נראה מה את יודעת לעשות. הדגמה קצרה. הדגמה קצרה? בסדר. הופה. איזה מגניב, תביא. תודה רבה לך. אני צחקתי כדורעף כל החיים, אז כדורגל מתאמן על כדורסל. כי כשמתאמנים על כדורסל, כשמגיע הכדורעף, זה קוקל. אבל עזבי, זה לא קשור. תודה, שיהיה בהצלחה. הקיץ בפתח, וכולנו היינו פעם במצב שבו התפללנו להיות תטרנים לרגע, כי מישהו באזור לא שם דאודורנט. אני לא התכוונתי לשום דבר שקשור לספורט. אז חברים, דאודורנט, במיוחד בקיץ הישראלי, הוא לא בגדר המלצה, אלא חובה. ואני אומרת שלום ליעקב ברדה, סמנכ"ל שיווק חלבים קוסמטיקה. שלום ובוקר. שלום ובוקר. מה? דאודורנט. מה הקטע? מה הקטע? והנושא הרבה יותר רציני ממה שאנחנו מסתכלים עליו בנושא המופשט שלו. כל גוף בעצם מה זה זיעה? זיעה... חידקים. לא. זיעה, לזיעה אין ריח. הזיעה בעצם היא רעלים שהגוף מפריש בשביל להתנקות. צורה הכי טבעית שיכולה להיות, בדיוק מה שצריך הגוף לעשות, הוא פשוט להפריש את הרעלים, הוא מפריש אותם דרך הזיעה. דרך האור. דרך האור, דרך הנקבוביות. בעצם אנחנו באים ואומרים שכל הנושא הזה של סתימת הזיעה, זאת אומרת זיעה אנטי-פרספרנט הידוע לשמצה, הוא בעצם סותם את הנקבוביות ולא מאפשר לזיעה לצאת החוצה. ואז הזיעה נמצאת בתוך הגוף, מה שיוצר את הפעילות הנקבית של הגוף. כשהזיעה נמצאת בגוף גם הרעלים לא יוצאים החוצה. מה שדאודורנטים יודעים לעשות, דאודורנטים ללא אלומיניום, אלה דאודורנטים שיודעים למנוע את הריח של הזיעה. ללא אלומיניום, אתה עובר פה איזה משהו כזה, כי אנשים לא יודעים שיש בדאודורנט אלומיניום. אוקיי, אז בכל הדאודורנטים שרשום אנטי-פרספרנט,
יש שם אלומיניום, זו מתכת שהיא מתכת מזיקה לאור האדם, לגוף האדם. היא בעצם חודרת פנימה. אז למה היו צריכים להשתמש בה מלכתחילה? יפה, שאלה מצוינת. זה בעצם לסתום את הנקבוביות כדי לא לאפשר לזיעה לצאת החוצה, כדי שחיידקי הריח לא יוכלו לחיות באותה סביבה. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ובטח לנערות כמו נועה, שהזעה אצלהם היא הזעה מוגברת. כל אחד יודע שחם, אז מזיעים, במיוחד בקיץ. בדיוק, ואז מה קורה? אנחנו בעצם בדאודורנטים שהם ללא אלומיניום בעצם מנטרלים את הריח של הזיעה ולא מנטרלים את הזיעה, נותנים לגוף להמשיך לנשום רגיל. במידה ואנחנו סותמים, כפי שאמרתי בפעם הקודמת, אנחנו סותמים את הנקבוביות, בעצם אנחנו משאירים את כל הרעלים פנימה. זה שאנחנו אומרים אנחנו לא מזיעים, זה דבר רע מאוד. אז אפשר להזיע, צריך להזיע. צריך להזיע, חובה להזיע. חובה להזיע, אבל יש תכשירים שהם... יש תכשירים, כל התכשירים, יותר. בדיוק, בריאים יותר, הם בעצם כל התכשירים שרשום עליהם דאודורנטים ללא אלומיניום, הם בעצם הקשירים והטובים לגוף האדם. בודקים את זה מה? מסתכלים פה מאחור? מסתכלים מאחורה או בחזית ורואים שרשום אלומיניום פרי או אלומיניום פרי באנגלית או דאודורנט ללא אלומיניום. כמה זמן מחזיק דאודורנט על הגוף? יופי, נהדר, גם כן שאלה מצוינת. פשוט אורנה ממש מצטיינת. זה מצוין. אז ככה, רוב הדאודורנטים שהם ללא אלומיניום מחזיקים כאן טווח שימוש ארוך, זאת אומרת 48 שעות, 72 שעות, וזה משהו שהוא נפתר, לא, 72 שעות, אפילו גם אם אתה מתרחב, גם אם אתה הולך לים, גם אם אתה שוחה, גם אם אתה עושה ספורט, אירובי, כל מה שאתה רוצה, אתה ממשיך, מתרחץ והדאודורנט ממשיך לעבוד, אותו דאודורנט הזה שהוא ללא אלומיניום. אז יש לנו ככה גם בריאות, יש לנו גם long lasting, שזה נשאר לאורך זמן, ויש לנו את הדבר הכי חשוב, ופה נקודה אחת חשובה לכל האימהות, אני פשוט פונה לאימהות. דרך אגב, יש לך ילדים קטנים? 16, 17? כן, 16, בנים. מזיעים. אוקיי, מזיעים. הם מזיעים. אז בואו, אני רוצה רגע לדבר על הבנות. הבנות בעצם מגלחות כאן את השיער. כן. כשהן מגלחות את השיער, מיד אחר כך הם לוקחים את הדאודורנט ומורחים אותו. ומה זה עושה? ואז בעצם הבעיה חמורה הרבה יותר, כי האלומיניום חודר למחזור הדם עם תעלה גדולה יותר, ואז כל המלחי האלומיניום האלה בעצם נכנסים לגוף בכמויות מאוד מאוד גדולות, וגורמים בעצם, המלחי האלומיניום האלה גורמים למחלות שאנחנו פה לא רוצים... שלא יצא שרק בנות שמות דאודורנט, לא, גם גברים, דרך אגב, גם גברים בתוך הנקבוביות, אבל אצל בנות, פשוט כל אימא שיש לה ילדות, דרך אגב, היום השימוש בדאודורנטים, אנחנו עשינו סקר, הוא ירד בגיל 10. מגיל 10, מודעות. יעקב, יש לדאודורנט פג תוקף? יודעים כמה זמן הוא יפתור? כן, ודאי. לדאודורנטים מהסוג הזה, הפג תוקף שלהם הוא ארוך, משום שהפעילות האנטי-בקטריאלית של הזה משאירה אותו לזמן ארוך. זה יכול להישאר אפילו תקופה של שנתיים וחצי. אני הבוקר... רק דאודורנטים שמצוין, דאודורנט ללא אלומיניום. זהו אורנה. שמתי דאודורנט, זה חשוב מאוד, זה נשמע, אבל זה מאוד מאוד חשוב. למרוח דאודורנט כל בוקר. נכון, ללא אלומיניום. ללא אלומיניום, כמובן. אני מודה לך מאוד. אני גם מודה לך. אני מודה לשניכם. תודה רבה. זהו, יצאנו לפרסומות ומיד אנחנו חוזרים.